אנחנו, ככל הזכור לי, ושוב, אני מתנצל אם אני לא זוכר מספיק טוב, זה היה מזמן, אנחנו דיברנו על המרד, ראינו, כלומר, איך מתפתח המרד, איך אבשלום מצליח בתוכניות שלו, וסיימנו בתגובה של דוד המלך למרידה, כשראינו שבהתחלה אנחנו רוצים את דוד בצורה מאוד מאוד מפתיעה, מאוד כנוע, מקבל, שומע על המרד, פשוט קם, עוזב את ירושלים, לא נלחם, לא מתנגד, שום דבר. לא מדובר בקטלה קניה, דוד המלך, לוחם גדול, יש לו אנשים רציניים שיודעים להילחם, ואף על פי כן, התגובה של דוד אל המרד זו ככה כניעה, קבלה, השלמה, ודוד פשוט עוזב את ירושלים. ניתחנו את זה באריכות בשבוע שעבר. ואני רוצה פה ככה, אולי נחזור על חלק מהדברים, אבל לראות רגע איך פתאום הכל מתהפך. כלומר, בהתחלה אמרנו שדוד מקבל, בורח, הולך, ככה כל העם עם אבשלום, דוד ואנשיו, יש פה תיאור ככה מאוד מאוד קודר, פרק ט"ו, פסוק כ"ג, וכל הארץ בוכים קול גדול, וכל העם עוברים, והמלך עובר בנחל קדרון, שזה תהלוכת נחיים שכזאת. בדרך דוד פוגש מספר אנשים, חלקם באים לחזק אותו, חלקם באים לגדף אותו, וגם שם אנחנו רוצים שוב את אותה התנהגות מורכבת, כן? כלומר, הארון מגיע לקראתו, צור חזרה לירושלים, איתי הגיטי מגיע לדוד, כן? אז דוד אומר לו, אתה נאמן למלך, כרגע לא אני המלך, כרגע זה אבשלום, תחזור, וכן הלאה. שימי בן גרה, פרק ט"ז, שימי בן גרה יוצא לקראת דוד המלך, כלומר שימו לב, לא ניתחנו מספיק את המפגשים הללו, כן? פה דמויות מעניינות, שתי דמויות שקשורות לבני בנימין. דמות אחת שיוצאת לחרף ולגדף, זה שימי בן גרה, שיוצא וככה, לכה אמר שימי בקללו, פרק ט"ז, פסוק זין, צא איש הדמים ואיש הבליעל, השיב עליך אדוני כל דמי בית שאול אשר מלכת תחתיו, ויתן אדוני את המלוכה ביד אבשלום בניך והנחה ברעתך כי איש דמים אתה. כבר זו תגובה אחת מאוד הגיונית של מישהו משבט בנימין שבעצם בא וככה דוד שתפס את המלוכה. הצד השני זה ציווה שעל פניו אותה ממשפחת שאול, עבד למשפחת שאול, ופה התגובה שלו היא תגובה הפוכה. ציווה דווקא בא עם צעידה, מצייד את דוד. בהמשך אנחנו נראה שגם פה העסק לא היה בכלל פשוט, וכנראה שציווה פה בעצם מרמה את דוד, תופס טרמפ על מפיבושת. טוב, אז זה נראה בהמשך. אז אם כן, אז יש לנו פה שני אנשים מבני בנימין שיוצאים לקראת דוד. ושוב, כל התגובות לכל המפגשים האלה זה תגובות מאוד מאוד לא פשוטות. והנה בהמשך, פתאום הכל מתהפך. תסתכלו רגע ואני מדלג קצת קדימה. תעברו בבקשה לפרק י"ז פסוק א'. פסוק כ"ד, ודוד בא מחניימה, כן, דוד חוצה את הירדן, מגיע למחניים, ואבשלום עבר את הירדן ובכל איש ישראל עמו, כן, כלומר דוד עם אנשיו נמצא במחניים, אבשלום מגיע עם הצבא שלו, ופה תראו מה קורה. פסוק כ"ז, ויהי כבוא דוד מחניימה ושובי בן נחש מרבת בני עמון ומכיר בן עמיאל מילו דבר וברזילי הגלעדים מרוגלים
מוצאים לקראתו ככה צידה לדרך, משכב וספות, ליוצר, חיטים, שעורים, קמח, קלי וכו', ודבש וחמה, הגישו לדוד ולעם אשר איתו לאכול, כי אמרו העם רעב ועייף וצמא במדבר. על פניו, מאוד מאוד דומה למה שהיה קודם, גם שם, כן, ציווה מביא לדוד צידה לדרך, אז הנה פה, במחניים מגיעים אנשי עבר הירדן, מסיים לדוד. עכשיו תראו מה קורה. ויפגוד דוד את העם אשר איתו. וישם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. וישלח דוד את העם השלישית ביד יואב, והשלישית ביד אבישי בן צרויה אחי יואב, והשלישית ביד איתי הגיתי. מה עושה דוד? מכין את הכוח למלחמה. עכשיו תראו, דבר מעניין. כמה מונה הכוח של דוד? אם יש שרי אלפים, אז מסתבר שיש פה אלפים. בואו ננסה לראות בערך, כמה בערך. ויאמר המלך אל העם, יצא אצא גם אני עמכם. ויאמר העם, לא תצא, כי אם נוס ננוס לא ישימו אלינו לב. ואם ימותו חציינו לא ישימו אלינו לב, כי אתה חמונו עשרה אלפים, ואתה טוב כי תהיה לנו מהיר לעזור. כלומר, אתה אל תצא. אם אתה תמות, נגמר הסיפור. נכון? אם אנחנו נמות, כי אתה כמונו עשרה אלפים. עכשיו, אז... ועל זה הם אומרים, אם ימותו חציינו, לא ישימו לנו לב, כי אתה כמונו עשרה אלפים. עשרה אלפים מקביל לחציינו, כלומר אנחנו מדברים פה על כמות של סדר גודל לפחות 20,000. דוד מתכונן לקרב. איך הוא מתכונן לקרב? הוא מחלק את העם לשלושה, נכון? איפה אנחנו מכירים עוד תקדימים של חלוקה לשלושה כוחות? אצל יעקב. לא, יעקב לא. זה לשתי מחנות, כן? לשלוש כוחות, איפה אנחנו מכירים עוד? גדעון. גדעון, נכון? גדעון מחלק לזה. מצוין, איפה עוד? יהושע בעי, נכון, גם שם יש את העם ועוד שני עורבים, נכון. שם זה היה לשניים. שאול, זוכרים? שאול יוצא להילחם ב... נחש העמוני, גם כן מחלק. מה המשותף לכל מי שחילק לשלושה, גדעון, שאול? ניצחו. בכל המקרים, לא רק שניצחו, החלוקה הזאת הייתה לפני איזה שלב טקטי? תקיפה. לפני שלב התקיפה. נכון? גדעון בלילה, שלושה כוחות, אלה באים מפה, אלה מפה, מאפשר נתיב בריחה, קדימה להסתער. כן, קנה לצל שאול, ששאול מגיע, מחלק לו. זאת אומרת שבעצם דוד מתכונן למה? להתקפה. דוד מחלק את העם שאיתו לשלושה חלקים, הוא מתכונן להתקוף. שלא רק שהוא מתכונן להתקוף, שימו לב עכשיו לנימת הדיבור של דוד. דוד רוצה לצאת, אומרים לו אל תצא, אז הוא אומר להם בסדר. פסוק ד', ויאמר עליהם המלך, אשר ייטב בעיניכם אעשה. ויעמוד המלך על יד השער, וכל העם יצאו למאות ולאלפים. ויצב המלך את יואב ואת אבישי ואת איתי לאמור. לאט לי לנער לאבשלום. יש לי בקשה אחת לפני היציאה לקרב, מהי? אל תפגעו בנער. עכשיו, מה הרושם שאנחנו מקבלים בפסוק הזה? שהשאר כן לתקוף את השאר. ש? שאת השאר כן צריך לתקוף. כן, אבל הרבה מעבר לזה. ברור לו שהוא כאילו מנצח, הוא צריך לחוס עליו וזה... בדיוק, שימו לב, חבר'ה, כאילו, זה ברור שאנחנו הולכים לנצח. פה רק יש לי בקשה קטנה, בנער, אל תפגעו בנער, כן? זה כזה רושם ככה של, אתם יודעים, איזו קבוצה מקצוענית שבאה למשחק ראווה נגד קבוצת נערים, אומרת, תעשו טובה חבר'ה, לא יותר מ-40 הפרש. ככה... לא צריך להשפיל, כן? לא צריך... כבר, שימו לב מה קרה, כל המנגינה פתאום השתנתה. ודוד עזב את ירושלים, אבל וחפוי ראש, ואין סיכוי, ובורח, ונרדף, ומה נעשה, וכן הלאה. פתאום, יש פה צבא, הוא ברח עם כמה מאות אנשים, ובדרך אז אנחנו רואים, זה התלקט אליו, וזה התלקט אליו, וזה התלקט אליו, אבל דוד ירדה בנפשו. פתאום אנחנו מדברים על צבא של כמה עשרות אלפי אנשים.
דוד פתאום מחלק את הכוח לשלושה, הולך לתקוף. דוד פתאום משוכנע בניצחון. יש לו רק בקשה אחת, עשו לי טובה. כן, רק אל תפגעו בנער. מה? המנגינה פה היא אחרת לגמרי. מה קרה בינתיים? מצא שדוד מאמין באבשלום. הוא לא מנהיג. הוא באמת אוהב את כמנהיג שאתה להמשיך אותו. ויש עוד מעט, אבל אפשר כאילו, יכול לחדור ל... כן, לא, אבל אני שואל, אבל מה השתנה בין... כל האנשים, כל האנשים שאמרו שהוא יקבל את כלים, ועכשיו הוא חוזר למלכותו, כאילו, מה שפגע בו זה הנושא עם בית שבע. עכשיו הוא יכול לחזור למסגר הרגיל. כן. כלומר, בואו נדייק את זה יותר. כלומר, אתם זוכרים שאנחנו שניסינו להבין מדוע דוד לא נלחם, מדוע דוד בורח, אז מיד כמובן צפו לנגד עינינו, מה שכנראה עלה לנגד עיני דוד, זוהי הנבואה של נתן הנביא בעקבות חטא בת שבע. ודוד מבין שמת השם הייתה זאת, ואם מת השם הייתה זאת, אז דוד מקבל על עצמו את הדין. דוד מצדיק את הדין ומקבל את זה. וזה בא לידי ביטוי בדרך, כן? כששימי בן גירה מגדף, אבישי רוצה לפגוע בו, אומר לו דוד, תעזב אותו. תעזב אותו, כי אמר לו השם. אולי יראה השם בעוני, שימי טובה. כשהארון יוצא לגדר, אומר לו, לא, הארון זה בירושלים, שם המקומו. אם השם יהיה ירצה, אז אני אחזור חזרה, ואם לא, אז לא. אבל דוד ככה מתבטל כלפי הזרה אלוקית. הזכרנו, וכמדומני שבזה סיינו בשיעור שעבר, שמצד אחד דוד מתבטל, ומצד שני דוד לא מתייאש. דוד מניח כל הזמן את הזרעים להמשך. איפה הוא נוטע את הזרעים? אתם זוכרים? הוא שולח את חושי הערכי לאפר את הצד אחיתופל. הוא שולח את בני הכהנים, אלה שנשאו את הארון, הוא אומר לה, תחזירו את הארון, אבל אם כבר שאלתם מה אפשר לעזור, אז אתם תהיו המרגלים שלי. כלומר, דוד מצד אחד באיזושהי חולשה, אבל זה לא ייאוש, אלא הוא מניח את הזרעים. מה בעצם מביא לשינוי? מה מביא למהפך? אני חושב, כן, לא זוכרים, הזכרנו או לא, שהנקודה פה היא אחת. דוד מחפש את האות, את האיתות האלוקי לכך שהקדוש ברוך הוא חזר להיות איתו. ודוד מקבל את האות הזה. ניתן רגע דוגמה לדבר. במגילת אסתר, שנים רבות אחר כך, כן, אגב, דוד שמעי, מרדכי בן יאיר בן שמעי, יש כמה וכמה מדרשים שקושרים את מרדכי ושמעי לסיפור שלנו, אבל בואו נעזור את זה כרגע. לימים, אסתר, כשתגיע למלך ותיכנס לבטל את הגזרה, אז היא אומרת, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר יעשה להם מחר. והשאלה שכולם שואלים, חז"ל שאלו אותה, סוד מגיע, הגעת כבר למשתה, יאללה, קדימה, דברי, למה מחר, מה קרה? אחת התשובות זה שהיא מחכה, מחכה לאיזה איתות, לאיזשהו סימן, הרי אנחנו בתקופה של אסתר פנים, איזשהו סימן שהקדוש ברוך הוא איתה. מה הסימן שהיא מקבלת? בין המשתה הראשון לבין המשתה השני, מה מתרחש? יפה, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, כן? המן מרכיב את מרדכי על הסוס, מרדכי על הסוס. השאלה מעניינת, מה הסיפור הזה תורם לתוך הרצף, אבל אחת הנקודות זה, הנה הסימן, הנה האיתות. פתאום המן מוליך את מרדכי, ככה יעשה לאיש, זהו. הקדוש ברוך הוא איתנו. עכשיו, במשתה השני, אפשר לשים את הדברים על השולחן. גם פה, דוד מחכה לאיתות הזה. והאיתות מגיע. כיצד האיתות מגיע? האיתות מגיע בדמותם של אותם מרגלים שדוד שלח. אותם מרגלים מגיעים לדוד ומבשרים לו את הבשורה הבאה. כן, תסתכלו בבקשה, פסוק כ"ף א', פרק י"ז, פסוק כ"א. ויהי אחרי לכתם, ויבואו מהבאר, וילכו ויגידו למלך דוד. ויאמרו אל דוד, קומו ועברו מהרה את המים, כי ככה יעץ עליכם אחיתופל.
מגיעים שני המרגלים שדוד השאיר ומספרים לו את סיפור עצת אחיתופל. פה דוד מזהה את האיתות האלוקי. בואו נחזור חזרה אחורה. דוד שולח את חושי הערכי להפר את עצת אחיתופל. דוד מבין שהבעיה, אם יש לו בעיה קשה, הבעיה זה שאחיתופל, שאמרנו שהיה סבא של בת שבע, שאחיתופל ביד אבשלום. א', אחיתופל הוא באמת יועץ חכם, ב', בהיותו הסבא של בת שבע, אז הוא גם מבטא, מבחינה רוחנית, גם את ה... בעצם מה שמגלגל ומחולל פה את כל הסיפור. והוא זה שעומד ודוחף את אבשלום. שולח דוד את חושי הערכי להפר את עצת אחיתופל. אבשלום מכנס את יועצה ומקבל את עצת אחיתופל. בואו נראה מהי עצת אחיתופל, פרק י' ז'. אחיתופל נותן שתי עצות. עצה ראשונה, בוא אל פלגשי אביך. העצה הזאת הזכרנו בשיעור שעבר, כמדומני היא עצה חשובה. אחיתופל בזה מבטיח שהסיפור הזה ילך עד הסוף. ברגע שאבשלום בא על פלגשי אביו, זה סיפור ללא דרך חזרה. עד אז אפשר להשלים, להתפייס וכן הלאה, שהוא עושה מעשה שכזה. בעצם הוא קורט את האפשרות הזאת, הוא מנחיח אותה וגורם בעצם לסיפור הזה ללכת עד הסוף. את העצה הזאת אבשלום מקבל. פרק י' ז', עצה שנייה. אולי לפני זה, רק בואו נראה רגע את הפסוק האחרון של פרק ת' ז', ועצת אחיתופל אשר יעץ בימים ההם, כאשר ישאל איש בדבר האלוקים, כן כל עצת אחיתופל, גם לדוד, גם לאבשלום. שימו לב למעמד של אחיתופל. כמו שאתה שואל באורים ותומים, זה אחיתופל. כך הוא היה גם אצל דוד. כלומר, כשאחיתופל אומר משהו, זה חתום, נקודה, אין לו להתווכח בכלל. והנה, ויאמר אחיתופל אל אבשלום, הבחרנה 12,000 איש ואקומה בהרדפה אחרי דוד הלילה. ויבוא עליו, הוא יגיע ערופי ידיים, ואחרתי אותו, ונס כל העם אשר איתו, והיכיתי את המלך לבדו. תן לי עכשיו 12,000 איש. לא סתם 12, מספר סמלי. כן, מספר שבטי ישראל. תן עכשיו, אנחנו נקה, דוד עייף, נקה, נגמור את הסיפור מיד. עכשיו שימו לב, פסוק ד', וישר הדבר בעיני אבשלום ובעיני כל זקני ישראל. העצה הזאת כבר התקבלה. יש פה איזו הפסקה, עצירה, והנה, ויאמר אבשלום, קרא נא גם לחושי הערכי. למה? שמעת את העצה של היועץ מספר אחת. העצה הזאת היא מצאה חן בעיניך. קדימה. סע לשלום. והוא כמעט עושה את זה. אבל טוב, בוא נשמע עוד איזה משהו. מגיע חושי ויאמר אבשלום אליו, נו, מה אתה אומר? הנעשה דברו עם מים. ויאמר חושי אל אבשלום, לא טובה העצה אשר יעץ אחיתופל בפעם הזאת. ופה חושי ככה בצורה מבריקה. בונה נאום לתלפיות. קודם כל, לא טובה, נקודה. לפני שהוא מסביר לה, לא טובה, נקודה. עוצר. זה לא דבר שלמה בככה, שמישהו יבוא ויגיד על אחיתופל לא טובה העצה. הוא אומר, בפעם הזאת, תראו, אני יודע מי זה אחיתופל, בדרך כלל העצות שלו הן מצוינות, אבל בפעם הזאת, זה לא זה. למה? ביום החושי, אתה ידעת את אביך ואת אנשיו כי גיבורים הם, הוא מראה נפש הם, כדוב שקול בשדה, ואביך איש מלחמה, ולא עלית, מה, אתה באמת חושב שאתה מצליח להפתיע את דוד? אבא שלך איש מלחמה ותיק, הנה אתה הוא נחבא באחת הפחתים או באחת המקומות, והיה כנפול בהם בתחילה ושמע, שומע ואמר, הייתה מגפה בעם אשר אחרי אבשלום, והוא גם בן חיל וכו'. אחרי שהוא מערער את הצעת אחיתופל, אז הוא מביא אלטרנטיבה. כי יעצתי, אסוף יאסף עליך כל ישראל מדן ועד באר שבע, ככל אשר על הים לרוב, כן, כמו שימו לב לתיאורים המרובים, דן עד באר שבע, ככל אשר, אי אפשר לסרב לזה בעצם. ואז הוא באנו אליו באחד המקומות אשר נמצא שם, ונחנו עליו כאשר ייפול הטל על האדמה, ולא נותר בו בכל האנשים אשר איתו גם אחד. יש פה הרבה דמגוגיה, אבל יש פה הרבה היגיון.
טוב, התלבטות. ויאמר אבשלום וכל איש ישראל, טובה עצת חושי הערכי מעצת אחיתופל. מעניין. מי יגיב בפעם הראשונה? זקני ישראל. וישר הדבר בעיני אבשלום ובעיני כל זקני ישראל. בפעם השנייה? איש ישראל. מה זה מזכיר לכם? נעמים. אם? זוכרים? רחבעם וירובעם. אתם זוכרים? פיצול הממלכה. מעניין, סיטואציה דומה. גם פה אנחנו נראים פה על איזשהו פיצול בתוך הממלכה, ויש פה איזה רגע קריטי, צריך לקבל החלטה, ויש פה שני יועצים. יועץ אחד, אחיתופל, יועץ שני, חושי הערכי. הזקנים מכריעים בעד אחיתופל. כל איש ישראל, כנראה הצעירים יותר, מכריעים בעד חושי. כן, אצל רחבעם וירובעם היה אותו סיפור, נכון? העם הגיע לרחבעם ואומר לו, כן, אביך יקשה את עולו עלינו וכו'. אומרים לו הזקנים, לך איתם, לך עם ה... תענה להם הפעם, פעם אחת אתה תענה להם, אתה קונה אותם, הם איתך. אומרים לו הצעירים, תגיד לי אם אתה נורמלי, אם אתה תקנה להם עכשיו, זהו, מעכשיו הם יבינו שזה כל דבר, אפשר עושים שרירים, מלך חלש, לכן תגיד להם, אבי אסר אתכם בשוטרים, אני, בשוטים, אני אסר אתכם בעקרבים. למי הוא שומע? למה הוא שומע לצעירים ולא לזקנים? אומר לנו הכתוב שמה, מעת השם הייתה זאת. לקיים את דבר השם אשר דיבר ביד עבדו, ביד אחיה השילוני. אל תתפסו אותי בציטוט המדויק. הייתה נבואה, הכל היה מעת השם. שלמה המלך חטא, כתוצאה מזה התפצלה. אחיה השילוני ניבא על פיצול הממלכה, ובעצם זה שרחבעם הולך אחרי הצעירים ולא אחרי הזקנים, מעת השם הייתה זאת. אותו דבר גם פה. אותו דבר גם פה. אבשלום צריך לקבל הכרעה. הזקנים מושכים לפה, כל איש ישראל מושכים מכאן. אבל איפה הוא יודע שזה מעת השם, אבשלום? הוא לא יודע. הוא אנחנו. מה? הוא לא יודע. הוא שמע את אלה, הוא שמע את אלה. הוא מכריע ללכת לחושי הערכי. מעת השם הייתה הזאת, ואם אנחנו לא מבינים את זה לבד, אז הכתוב אומר לנו את זה במפורש. נכון? פסוק י' ד'. ויאמר אבשלום וכל איש ישראל, טובה עצת חושי הערכי מעצת אחיתופל. ואדוני ציווה להפר את עצת אחיתופל הטובה, לבעבור אבי אדוני אל אבשלום את הרעה. ממש אותו מהלך בדיוק. שני יועצים, יש פה בחירה בהצעה פחות טובה. מדוע? לקיים את רצון השם. לא שהוא יודע שהוא מקיים את רצון השם, אלא מעת השם הייתה הזאת. זה האיתות האלוקי. זה האיתות האלוקי. זה האיתות האלוקי לדוד. כלומר, ברגע שאבשלום בוחר בעצת חושי ולא בעצת אחיתופל, כבר הסיפור עדיין לא גמור. גם הצעת חושי היא לא כזאת רעה. היא מאפשרת לדוד מרווח נשימה, היא מאפשרת לו להתארגן. תוך כדי זה חושי גם בכל זאת חושש שמה בסוף הוא יתרצה, הוא שולח את שני המרגלים כדי להודיע. וגם פה אגב, שימו לב, סיפור הזה מזכיר לנו סיפור נוסף, נכון? בואו נקרא את זה בזריזות, ברשותכם, פסוק י' ז'. כן, חושי שולח לצדוק ולביתר, אבל אם הוא כך וכך יצחי דופל, כך וכך אמרתי אני, לכו תגידו לדוד, אל תלן הלילה בערבות המדבר, תחצה לצד השני כדי שבטעות לא יקבלו את הצד אחיתופל והסתערו עליך. ואז קורה הדבר הבא, ויונתן וחימץ עומדים בן רוגל, והלכה השפחה והגיד עליהם, והם ילכו והגידו למלך דוד, כי לא יוכלו להיראות לבוא העירה. כן, זאת אומרת, הרי ידוע שהם... אנשי דוד, חוששים שלא יתפסו בריגול. וירא אותם נער, ויגד לאבשלום, וילכו שניהם מהרה, ויבואו אל בית איש בבחורים, ולא בער בחצרו, וירדו שם. ותיקח האישה, ותפרוס את המסך על פני הבאר, ותשטח עליו הריפות, ולא נודע דבר. מאוד מעניין, כן? מי זאת האישה הזאת? שימו לב, ותיקח, האישה, באיזה ידיעה, זה לא סתם אישה, זה איזו אישה מיוחדת, נכון? חז"ל אומרים, אתם יודעים מי זאת הייתה? חז"ל אומרים שהייתה אשתו של שימי בן גרא. איפה בעלה? למזלנו, תראו, זה השגחה.
למזלנו, הוא יצא לקלל את דוד בדרך. הוא לא בבית, תראו לכם שהוא היה בבית. הוא מיד היה מסגיר אותה. אז הוא יצא לקלל את זה, והיא, כן? זאת שמצילה את אותם שניים. ויבואו עבדי אבשלום אל האישה הביתה ויאמרו, איה החימה צבי יונתן, ותאמר להם האישה, עברו מיכל המים. ויבקשו ולא מצאו, וישובו ירושלים. אז מאוד מאוד נזכיר לנו, נכון, את סיפור רחב. כן, הלכו, שולחת אותם לשם, ואחרי שהם הולכים עם הוציאה. ויהי אחרי לכתם, ויעלו מהבאר, וילכו ויגידו למלך דוד. אבל זה הזכיר עוד סיפור. היה עוד סיפור דומה לזה, מה הוא? מיכל בן יהושע. נכון? מיכל. זוכרים שמיכל ממלטת גם כן את דוד מהחלון, ומנסה לחפות וכן הלאה. מעניין, ותאמר להם האישה, עברו מיכל המים. כן? ביטוי. מאוד מעניין. אבל זה מזכיר לנו כמובן גם את סיפור רחב, וגם שמה. בואו נזכר רגע בסיפור המרגלים. יהושע שולח מרגלים ליריחו, נכון? המרגלים הללו, זאת אומרת, בואו נגיד ככה, בבתי ספר לריגול, לא נראה לי שילמדו את סיפור המרגלים הזה ככה כאיזה... הם מגיעים, נכנסים לבית ליד החומה, כלומר עוד לא הספיקו להריח את העיר, כבר עולים עליהם, שולחים משמר, הם מתחבים, איכשהו ניצלים באור שיניהם, חוזרים חזרה. שליחות, הצלחה או כישלון? על פניו, כישלון מוחץ, נכון? אבל הם חוזרים חזרה ליהושע באמירה ככה, שמסכמת את השליחות. אומרים המרגלים ליהושע, ויאמרו אל יהושע, כי נתן השם בידינו את כל הארץ, וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו. מדהים. מה, בואו, תספרו לי, כן, מה ראיתם? תוכנית, ביצורים, משהו פה, שם, מה הספקתם לראות? הגענו לעיר הראשונה, ותפסו, התחבנו, ברחנו. אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, אנחנו ננצח. או, שקוע. אבל אתה יודע מה שקיים? קיבלו מידע מודיעיני מרחב, לא שהם לא קיבלו, לא שהם לא... עכשיו, זה לא בדיוק מידע רחב, בא ואמרה להם, כן, כולם פה מפחדים מאוד מפניכם, ועם הידיעה הזאת הם חוזרים. זה נכון. אבל מה בעצם הנקודה? זאת הנקודה. כלומר, המרגלים שמגיעים לבית רחב, פוגשים את רחב, שומעים את התגובה של רחב על הפחד הגדול שנפל על יושבי זה, מבינים שמת השם הייתה זאת. זאת בדיוק הנקודה. הקדוש ברוך הוא גלגל אותם כדי לשמוע את הדברים האלה, והדברים הללו זה בעצם העידות האלוקי למה שהולך לקרות. לכן הם חוזרים חזרה אחרי ההצלה שלהם, שגם היא לא הגיונית, כי רחב, אותה אישה זונה, פתאום הפכה להיות המצילה, פתאום זאתי שנושאת שם שמיים, פתאום זאתי שמתהפכת. כבר האישה שאולי הכי פחות היינו מצפים, הופכת להיות זאת שנושאת שם שמיים בפיה ומצילה אותם. הם רואים איזו השגחה אלוקית שגלגלה אותם בדיוק כדי לשמוע את המשפט הזה והצילה אותם, והם חוזרים חזרה ליהושע ואומרים, נתן השם את זה. זה בדיוק הסיפור פה. אותם שניים, שני מרגלים, נמלטים, והם נמצאים בבחורים, פשטות זה נמצא בנחלת בנימין, לא בדיוק הידידים הטבעיים של דוד. על פי חז"ל האישה הזאת זו אשת שימי בן גרה, לא בדיוק זאת שאמורה להציל אותם, והנה אותה אישה עושה את מעשה רחב ואת מעשה מיכל. כשהם מספרים לדוד את הסיפור, אז הם מספרים לו, א', הצעת אחיתופל לא התקבלה, התקבלה הצעת תחושה, בניגוד לכל היגיון, ב', הם מספרים את הדרך שבה הם ניצלו. דוד מבין שהקדוש ברוך הוא איתו. ומפה הכל מתהפך. עכשיו, זה עניין של זמן. כמובן, דוד, כדרכו בקודש, איש ההשגחה וההשתדלות. ברגע שהקדוש ברוך הוא איתו, דוד לא מרים ידיים ואומר, הכל בסדר, רגל על רגל, הקדוש ברוך הוא עושה את העבודה. לא, הוא עובר את הירדן, הוא אוכל, הוא שותה, הוא מחלק את הצבא, הוא בונה את הכוח, כשיש לו בקשה אחת, אל תפגעו בנה, כי התוצאות כבר די ברורות. אולי
דוד גם בגלל זה מציע, תנו לי להצטרף ולהילחם, אומרים לו, לא, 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 תישאר מאחורה. ואולי הייתה לו סיבה נוספת לבקשה שלו לצאת, להילחם, והיא? לשמור על אבשלום. לשמור על אבשלום. כי אולי כבר דוד כבר קצת מריח ויודע שבכלל, בכלל לא פשוט. עכשיו, יכול להיות אגב, זאת אומרת, זה אמרנו האיתות האלוקי, אבל זה לא רק איתות אלוקי לדוד. כלומר, יכול להיות שזה מגלגל פה שורת אירועים, שהרי מיד אחרי שהחיתופל רואה, יש עוד אחד שיודע לקרוא את האיתות האלוקי וזה, חיתופל, כשהחיתופל רואה שלא מקבלים את הצעתו, גם הוא מבין מה הלך פה. גם הוא מבין מה הלך פה. ואני חושב שהחיתופל שהיה אדם גדול, באמת ראה פה איזה סוג של הזדמנות, ובאמת ראה פה אולי איזשהו צדק אלוקי בזה שדוד עכשיו יאבד את מלכותו, ואבשלום יבוא על פלגשי אביו, כי באמת מגיע לדוד עונשו. וכשהחיתופל רואה שהקדוש ברוך הוא לא איתה, אז החיתופל מבין שהסיפור נגמר. והחיתופל בעצם הולך, ויצב אל ביתו ויחנק. החיתופל מבין ש... עניין של זמן, והוא הולך ותולד. זה אותו דבר גם במגילת אסתר, שאחרי שהוא חוזר הביתה, המשפחה שלו אומרת לו, אם זה מזרע היהודים, אכילות ליפול לפניו, אמרנו, אין לך. מצוין. עכשיו, הדבר הזה יכול להיות שמכה הדים. כלומר, אם העם בהתחלה היה עם אבשלום, אבל לאט לאט רואים שזה לא הוכרע, היועץ הבכיר תלה את עצמו, פתאום גם לעם לא ברור כל כך מאזן הכוחות, ומסתבר שיותר ויותר אנשים, חלקם נאמני דוד, וחלקם כאלה שמבינים מה הולך לקרות, הולכים ומצטרפים לדוד, והכוח של דוד שהיה בהתחלה כוח קטן ומצומצם, הולך וגדל. כלומר, התורה, הכתוב מספר לנו כמה וכמה סיפורים בדרך על כל מיני אנשים שהצטרפו. לאנשים האלה כל סיפור הוא סיפור שעומד בפני עצמו, וכשנראה את סיפורי המראה שלהם בחזרה, אז ככה ננתח את זה יותר. מסתבר שהצטרפו עוד אנשים נוספים, ואחרי שקרה מה שקרה, אז עוד ועוד אנשים מצטרפים, וכך המורל הולך ומתחזק, ואם כן, כל התמונה משתנה, ודוד ואנשיו יוצאים בעצם לקרב, שהפעם הם לא הנמלטים והנסים, אלא הם היוזמים, שלושה כוחות, מכינים, הכוח מוכן וערוך, והקרב בפתח, כשדי ברור לדוד ולאנשיו לפחות, או לפחות לחלקם, שהעסק פה יתהפך וישתנה.